חמש הבא. רגע. ברגע שאנחנו שמים את הפנים בצורה ברורה, מקבלים בעצם דש בבית. בסדר? מדהים. המזרונים מחוץ לתא, זאת אומרת, הם לא עושים את זה שנץ. מהצהריים. מה שאתם רואים גם בצד ימין בתמונת האב החדשה. יכולים לראות כאן מה קורה לכל מי שמנסה לרצוח יהודים. צעקו, יטבח אל יהוד. קיבלו, יטבח אל מחבלים. פה יושבים מחבלים רוצחים. חלקם רוצחים, כולם מיהודה ושומרון. שימו לב איך כולם נרתעים עכשיו. זהו, לא לחצות. אלה רצו יטבח אל יהוד. זה הכלא שממנו כולם מפחדים. תגיד, כמה דם של מחבלים שחית היום?